אנחנו בגן יבנה בפארק הישן שלו, אנחנו הולכים לשחוט כאן את הפארק, הפארק ממש מעבר למתנס, אנחנו הולכים להיכנס, לשחוט, או לצלם צ'יל, אני לא יודע כבר מה נעשה שם, העיקר שיהיה נחיתות. יאללה. תן לי בחור יפה. יאללה, קליפ ראשון. Out of the gate. Ryan, let's go. פוצץ כאן הסשן בגן יבנה, נגיד פנצ'ר, אני ואידי סיימנו להיקב להיום. אחלה קליפים היו באמת. אחלה פנצ'ר שבעולם. וזהו, נתראה בסרטון הבא.